ווליד דקה יושב בכלא כבר יותר ממחצית שנות חייו, 31 שנה, מוותיקי האסירים בכלא הישראלי. בשנת 1986 הוא הורשע במעורבות בפרשת החטיפה והרצח של חייל משה תמם. דקה עצמו, כפי שענת מטר כותבת במאמר בעניין הזה, מכחיש עד היום כל מעורבות ברצח. הוא גם ביקש משפט חוזר שמעולם לא אושר לו. במשך השנים האלה ווליד דקה הפך לאחד האינטלקטואלים הפלסטינים הבולטים. זיהיתם אולי את התמה של הזמן המקביל, ההצגה שנכתבה על סמך הכתבים שלו, ולחבר בהנהגת מפלגת בלד. שמו של ווליד דקה עלה לאחרונה שוב לכותרות בעקבות פרשת ההכנסה של חומרי העיון והטלפונים לכלא קציעות על ידי חבר הכנסת לשעבר באסל גטאס. בעקבות הפרשה הזו ווליד דקה הוא עבר לבידוד, לאחר מכן הוא עבר לאגף אחר מזה שבו שהה קודם, ואחרי כמה שבועות הוא עבר לכלא רמון ונשלח לאגף ההפרדה שם, וצריך לציין שמצבו הבריאותי לא טוב. באוגוסט 99 הוא ניסה לסנה סלאמה, פעילה למען זכויות אסירים, משמשת גם היא היום חברת הנהגת בל"ד. אני מאוד שמחה להזמין את סנה סלאמה, בבקשה. ערב טוב לכולם. אני רוצה לדבר בתמצות ובקצרה על סוגיית האסירים שלנו, האסירים הפוליטיים, האזרחים. אני אסביר שסוגיית האסירים האלה, שהפכו להיות האסירים הכי ותיקים מבין כל האסירים, שההגדרה, חלקם כמובן עברו כבר 30 שנה ו-34 שנים, בכלא, ללא אופק שחרור ממשי, ללא זכויות בכלא, ללא חופשה, ללא זכות להשתמש בטלפון, ללא זכות קשר עם המשפחה, ללא זכות בתוך הכלא להשתמש במחשב, בחדר כושר, בזה. האסירים האלה הפכו להיות באמת האסירים, כפי שהזכרתי, הכי ותיקים, משום שממשלות ישראל לדורותיהם התעקשו לשנות את ההגדרה לגבי האסירים האלה. על פי האינטרס של ממשלות אלה. כלומר, כשיש עסקת שבויים או יש הסכם מדיני כלשהו באופק, האסירים האלה הופכים להיות אזרחי מדינת ישראל, ולכן ממשלות ישראל באות ואומרות לצד שנושא ונותן, אלה אזרחים שלנו, אתם לא רשאים לדבר בשמם וגם לא רשאים להעלות את הסוגיה שלהם. וכשאנחנו, ולצערנו כמובן הרשות, ואימצו את ההיגיון הזה, ולכן האסירים האלה נשארו בכלא ונפלו בין הכיסאות כל השנים האלה. וכשאנחנו באים להגיד לממשלת ישראל, אז תתנהגי בבקשה לאזרחים שלך, כפי שאת מתנהגת לרוצחים היהודים על רקע אידיאולוגי, שחיים בתנאים של בתי מלון 5 כוכבים, זכאים לחופשות, זכאים לביקורי בית, זכאים לביקורי משפחה בכלא, זכאים לתנאי החזקה בכלא שהם תנאים מאוד מאוד, אין מה להשוות בינם לבין האסירים שלנו. אנחנו כמובן נהנים בסירוב, וגם העלינו את הסוגיה הזאת בפני הערכאות המשפטיות, וגם נהננו שזאת על פי בית המשפט העליון, שזאת אפליה עניינית מתבקשת. בית המשפט העליון כמובן רואה באסירים האלה אולי אסירים שהם פחות אפילו ממספרים, הוא רואה אותם בצורה מתובנתת שהם פשוט איום ביטחוני ותו לא. אני ווליד מנהלים מאז שנת 2000 מאבק לזכות להתייחדות, על מנת שתהיה לנו אפשרות להביא ילד לעולם, להקים משפחה. כמובן שנעננו בכל השנים האלה בסירוב, ובתחילת המאבק אמרו לנו אולי תסכימו להפריה חוץ גופית, ומשום שהיינו בתחילת המאבק אמרנו לא, אנחנו ניאבק, אנחנו לא רוצים בהפריה חוץ גופית. אבל אחרי כל כך הרבה שנים אמרנו להם אוקיי, אז הפריה חוץ גופית, וגם זה לפני שנתיים נהננו בסירוב, והם עד היום לא נותנים לנו את האפשרות הזאת. וכמובן שלא צריך להזכיר את רוצח ראש הממשלה יגאל עמיר, שכבר
יש לו משפחה שיגדל אותה בטח לתפארת. בינתיים ווליד כותב לבנינו שטרם נולד, ואני בחרתי לכם מכתב אחד מהמכתבים שהוא כותב. אני אקריא אותו בעברית וגם בערבית ברשותכם. שתי דקות לכל שפה, מקווה שאני לא שעמם אתכם. אני כותב לילד שטרם נולד. אני כותב לרעיון, לחלום המפחיד כבר את הסוהר, מבלי שיתכוון לכך או ידע על כך, ולפני שיתגשם. אני כותב לכל ילד שהוא או ילדה. אני כותב לבני שלא בא עדיין לאוויר העולם. אני כותב למילד, מולד העתיד, משום שכך אנחנו רוצים לקרוא לו, וככה אני רוצה שהעתיד יכיר אותנו. מילד יקירי, היום אני מסיים את שנתי ה-31 בכלא. ימי מעצרי טרם הסתיימו. הגעתי לגיל 56, וימיי נחלקים לשתי מחציות, כלא וחיים. הכלא הוא כאש האוכלת את רסיסי הזיכרון, וזיכרוני לדאבון הלב, כמל וגזעו יבש. הברחתי אותו כשהוא רשום על נייר, על מנת שלא יישרף באש הכלא והשכחה. ואילו אתה, מכל מה שהברחתי מתוך זיכרוני, אתה היפה ביותר. אתה המסר שלי לעתיד. לאחר שהחודשים מצצו את לשד אחיהם, והשנים השתוו לאחיותיהן השנים. יקירי, האם אתה סבור שהשתגעתי, שאני כותב ליצור שעדיין לא נולד? איזה הוא השיגעון? מדינה גרעינית הנלחמת בילד שלא נולד עדיין, הרואה בו סיכון ביטחוני הקיים בדוחותיה המודיעיניים, או בבקשות שהיא מגישה לבית המשפט, או העובדה שאני חולם על ילד. איזה הוא השיגעון? שאני כותב מכתב לחלום, או שהחלום הופך לתיק בשבק. יש לך עכשיו, יקירי, תיק ביטחוני בארכיון השבק הישראלי. מה אתה חושב? האם אפסיק לחלום את חלומי? אמשיך לחלום, למרות המציאות המרה. אחפש משמעות לחיי, גם אם איבדתי הרבה מהם. הם חופרים ועוקרים את קברי האבות בחופסם שורשיות מדומה. ואנחנו מחפשים עתיד טוב יותר לצאצאים, עתיד שיבוא ללא ספק. שלום לך מילד, שלום יקירי. אכתובו לטפלן לם יולד בעד. אכתובו לפקרתן או חולומן בת יורהב סג'אן מן דוני קסדן או עלם וקבל אן יתחקק. אכתובו לאי טפלן כאן או טפלה. اكتب لابني الذي لم ياتي الى الحياه بعد اكتب لميلاد المستقبل فهكذا نريد ان نسميه نسميها وهكذا اريد للمستقبل ان يعرفنا عزيزي ميلاد اليوم انهي عام 31 في السجن انه عمر الاعتقال الذي لم ينتهي بعد وها انا قد بلغت 56 وعمري قد انتصف بين السجن والحياه والأيام قد قبضت على عنق الأيام السجن كالنار يتغذى على حطام الذاكرة وذاكرتي يا مهجة القلب غدت هشيما وجف عودها أهربها مدونة على ورق حتى لا تحترق بنار السجن والنسيان أما أنت فأنت أجمل تهريب لذاكرتي أنت رسالتي للمستقبل بعد أن امتصت الشهور رحيق إخوتها الشهور والسنون تناصفت مع أخواتها السنين أتحسبني يا عزيزي قد جننت أكتب لمخلوق لم يولد بعد أيهما الجنون دولة نووية تحارب طفلا لم يولد بعد فتحسبه خطرا أمنيا ويغدو حاضرا في تقاريرها الاستخبارية ومرافعاتها القضائية أم أن أحلم بطفل أيهما الجنون أن أكتب رسالة لحلم أم أن يصبح الحلم ملفاً في المخابرات؟ أنت يا عزيزي تملك الآن ملفاً أمنياً في أرشيف الشباك الإسرائيلي، فما رأيك؟ هل أكف عن حلمي؟ سأظل أحلم رغم مرارة الواقع، وسأبحث عن معنى للحياة رغم ما فقدته منها،
هم ينبشون قبور الأجداد بحثاً عن أصالة موهومة، ونحن نبحث عن مستقبل أفضل للأحفاد لا شك آت. سلام ميلاد، سلام عزيزي.